קידושין דף ד', סופר על בעל משפחה ברוכת ילדים שעמד בסעודת שבע ברכות של בנו האחרון וביקש לומר כמה מילים. כולם השתתקו, שמו אוזנם כאפרכסת לשמוע מה רוצה המחותן לומר אחרי שהוא זכה לחתן את כל הילדים שלו ברוב פאר, ברוב הדר. אז הוא פותח ואומר, ציבור קדוש, אני היום מסיים לחתן את כל הילדים, ואני רוצה לומר לכם, כשהלכתי והתחלתי לחתן את הבן הראשון, אני קיוויתי שהקדוש ברוך הוא יעזור לי, אבל הקדוש ברוך הוא לא עזר לי. אנשים היו פשוט עמומים. האדם הזה מוכר כיהודי מאמין, ככה אתה מדבר, הקדוש ברוך הוא לא עזר לך, אבל שתקו, נתנו לו להמשיך לדבר. חיתנתי גם את השני והשלישי, וככל שחיתנתי יותר ויותר, לא ראיתי שהקדוש ברוך הוא עוזר לי לחתן אף אחד מהילדים. ועכשיו כשאני עומד אחרי שזכיתי לחתן את כולם, אני יכול לומר בפה מלא, הקדוש ברוך הוא לא עזר לי לחתן אף אחד מהילדים שלי. אנשים באו לסקול אותו באבנים, איזה דברי כפירה ואפיקורסות, איך אתה לא מתבייש, כפוי טובה שכמותך. ככה הקדוש ברוך הוא עשה איתך כל כך הרבה טובות, ואתה אומר, לכאורה, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, הקדוש ברוך הוא לא עזר לך, אבל עדיין אנשים ככה היה להם איזשהו אורך רוח, המתינו לשמוע את הסוף, אולי סופו יתקן את תחילתו, ואז הוא אומר להם, אני רוצה לומר לכם, כשחיתנתי את הבן הראשון, לא ידעתי איך אני אחתן אותו. לא ידעתי איך אני אחתן אותו. התקשיתי בשאלה הקשה ביותר במסכת קידושים, שהגמרא יורה לחלל האוויר בדף ג' עמוד ב', וכסף מנלן. שאלה הקשה ביותר במסכת קידושין, שאדם הולך לחתן את הילדים שלו, מאיפה יהיה לו כסף? אז כמובן, בפשטות המשמעות וכסף מנלן, מניין לומדים שאפשר לקדש אישה בקניין כסף, או בדבר שהוא שווה כסף, בטבעת קידושין, מניין לומדים שמועיל כזה קניין. אבל בדרך צחות, מפרשים, וכסף מנלן, מניין יהיה כסף לחתן את הילדים? התקשיתי בקושייה, בשאלה הקשה הזאת, ולא הייתה לי תשובה. השאלה נשארה בטייקו. לא היה לי תשובה לשאלה. אבל כשבאתי, חיתנתי את הילד הראשון, והכל הסתדר. החשבונות הסתדרו, אין לי תשובה איך הכל הסתדר. הכל הסתדר. וככה בן אחרי בן, כל הילדים. תשאלו אותי אם הקדוש ברוך הוא עזר לי. הקדוש ברוך הוא לא עזר לי. הקדוש ברוך הוא עשה את הכל. הוא חיתן את הילדים האלה. אולי אני עזרתי לקדוש ברוך הוא, אולי גם זה לא, אולי השתדלתי לא להפריע, אולי לא בהצלחה כל כך גדולה. וזו התשובה באמת לשאלה, וכסף מנהלן. הקדוש ברוך הוא עשה, עושה ויעשה לכל המעשים. הקדוש ברוך הוא שולח שפע מיוחד, ניסים גלויים. אבל באמת מניין לומדים, וכסף מנהלן, מניין לומדים שאפשר לקדש אישה בקניין כסף. כדי להשיב על השאלה הזאת, אנחנו נפתח בעזרת השם, ניתן לקדוש ברוך הוא לעשות בשבילנו את הכל. נפתח בשורה שישית מלמעלה במילים והי ויצאה חינם. אנחנו זוכים להיות בדור של לפני ביאת המשיח. מקווים מאוד שעד שהשיעור יתפרסם ברבים, זה כבר יהיה אחרי ביאת המשיח. הקדוש ברוך הוא כבר כעת הוציא אותנו במידה מסוימת מעבדות לחירות. היום אנחנו לא מכירים כמעט מושג של אדם שהוא עבד. מה אתה עושה בחיים? אף אחד כמעט לא יענה שהוא עבד. ומי האדון שלך? איזה אחד. אולי הוא אמר שהוא עבד השם, שהקדוש ברוך הוא האדון העולם, שהוא עובד אצל הקדוש ברוך הוא, אבל המשמעות הפשוטה של עבדים לעבדים, להיות עבד מתחת לאדון,
לא מוכר היום. הקדוש ברוך הוא זיקה אותנו, הוציא אותנו מעבדות לחירות, ומבחינה גשמית כבר זכינו, עכשיו אנחנו רק ממתינים מבחינה רוחנית, שנזכה באמת לחירות אמיתית עם הגאולה השלמה. אבל היו זמנים שהמציאות של עבד הייתה חלק מהמציאות של החיים. זה היה מוכר בכל מקום בעולם, היו עבדים. זה היה דבר מאוד מאוד מובן ודבר מאוד מאוד מקובל. ואז כשאדם מוכר את ביתו, כדי שהיא תעבוד אצל איזה מישהו, ואותו אחד משלם לאבא. התורה אומרת שיש לאדם כוח למכור את ביתו לאמה רק עד ימי נערות. כשמגיע ימי נערות, היא יוצאת לחירות. מה זה ימי נערות? הרי בת יש לה שלושה שלבים כשהיא גודלת. בהתחלה היא קטנה עד גיל 12 ויום אחד, ואז שהיא מביאה סימני נערות, מביאה שתי שערות, אז היא הופכת להיות נערה. כמה זמן היא נערה? בסך הכל 6 חודשים, שלאחריהם היא הופכת להיות בוגרת עד סוף ימיה. קטנה, נערה, בוגרת. התורה אומרת שאדם יכול למכור את ביתו רק כשהיא קטנה. ברגע שהיא מביאה סימני נערות, ויצאה חינם אין כסף. יוצאת בחינם מרשות האדון. מה זאת אומרת? למשל, מכרו אותה כשניתה בת 10, ב-2,000 דינרים, ובגיל 12 היא יוצאת לחירות, נמצא שנמכרה לשנתיים. אז אם רוצים לפדות אותה אחרי שנה, פודים אותה ב-1,000 דינרים. אבל כשהיא מגיעה לימי נערות ויצאה חינם, לא צריך לשלם כלום, היא יוצאת לחירות בלי שישלמו אפילו לא שקל אחד. ויצאה חינם. מה התורה באה להוסיף בזה שהיא מוסיפה את המילים אין כסף? ברור שאין כסף, אם זה חינם, אז כל אחד מבין שזה אין כסף. המילים המיותרות האלה דורשת הגמרא בדף ג' עמוד ב', שזה בא ללמד קניין כסף בקידושין. וזה בא ללמד דבר נוסף, שאדם שמקדש את ביתו, התורה נותנת זכות לאדם לקדש את ביתו, כשהיא קטנה או נערה, ולקבל את כסף קידושיה. מניין לומדים את זה? ממה שכתוב אין כסף. ויצא חינם אין כסף. כשהיא יוצאת מרשות האדון היא לא משלמת כסף. אין כסף לאדון זה, אבל יש כסף לאדון אחר. כשהיא יוצאת מרשות אביה, כשהיא מתקדשת, אז אביה מקבל כסף קידושיה. אז אתה כבר יודע גם שיש קניין כסף, מזה שהכסף קידושיה הולך לאביה. שואלת הגמרא, הרי המילים בכלל לא מיותרות. זאת אומרת, הן מיותרות, אבל כבר דורשים מהם איזושהי דרשה. וכי היי ויצא חינם אין כסף לאחי יודעתה, זה בא ללמד קניין כסף, ושכסף קידושיה של קטנה או נערה הולכים להביאה? המי באי לקדטניה, את היתור של אין כסף, דורשים בדברי הברייתא דתניא. הברייתא לא, התורה לא אומרת מפורש באיזה זמן הבת יוצאת מרשות האדון. ודורשים את זה ממש כתוב, ויצא חינם אין כסף. כשהיא משתנית מנערות לבגרות, ויצא חינם. אלו ימי בגרות. מזה שהתורה מוסיפה גם את המילים אין כסף, זה בא ללמד שהיא יוצאת על ידי דבר אחר בלי כסף. שאלו ימי נערות, שכבר בימי נערות היא יוצאת מרשות האדון. ובהמשך הגמרא תבאר, אם היא כבר יוצאת בימי נערות, כשהיא בת 12 נאמר והביאה סימנים, אז איך היא יכולה לצאת אחרי זה בגיל 12 ו-6 חודשים? היא כבר יצאה לפני חצי שנה. אז הגמרא תסביר שזה בא לדבר על מקרה מסוים. מכל מקום, המילים אין כסף, דורשים אותם כבר לדרשה, אז איך לומדים קניין כסף? ומניין נלמד שכסף קידושיה של קטנה ונערה לאביה. מתרצת הגמרא, מהמילים אין כסף אפשר לדרוש שתי דרשות. אמר אבינה, אם כן, אם היו דורשים רק דרשה אחת, למה קרא אין כסף בלי יוד בין האלף לנון? כמו שנראה בהמשך דוגמאות, שהתורה יכולה לכתוב גם כן אין כסף, אין לשון שלילית אפילו בלי יוד בין האלף לנון. אז למה הוסיפו כאן יוד? מהי אין כסף עם יוד בין האלף לנון? אמנם אנחנו רגילים לכתוב אין אלף יוד נון. לא שמענו שכותבים אין אלף נון. אבל ככה אנחנו רגילים. זה לא אומר שאם היה כתוב אלף נון זה לא היה מספיק. כמו שכבר אמרנו שיש מקרים בתורה שכתוב אין, אמנם לא כתוב את המילה אין אלא כתוב מאין וכדומה, אבל זה לשון שלילית.
וזה כתוב בלי י' בין א' לנון. אותו שורש כתוב אבל בלי י' בין א' לנון. אז גם כאן היה מספיק שיהיה כתוב אין כסף בלי י'. למה הוסיפו את האות י'? כדי לדרוש דרשה נוספת. זה בא לדרוש גם אין כסף לאדון זה, שיוצאת מרשות האדון לחירות, אז היא לא משלמת כסף בימי נערות, היא כבר יוצאת לחופשי, רק עד הזמן הזה היא הייתה משועבדת, אבל יש כסף לאדון אחר, כשיוצאת מרשות אביה, הכסף קידושיה לאביה, ומה הניעו? אב. מבארת הגמרא, וממאי דדרשינא נחי, איפה עוד מצאנו שהמילה אין, יש בה אות מיותרת, האות יוד, ודורשים ממנה דרשה. דתניא, יש לזה מקום נוסף, שדורשים מהמילה אין את האות יוד, שהיא מיותרת. הרי הקבוצה הנבחרת בעם ישראל, שהקדוש ברוך הוא בחר בהם, הם הכהנים. והוא נתן להם מתנות כהונה, 24 מתנות כהונה, שאחד מהם זה אכילת תרומה. אדם שמפריש תרומה מהיבול, נותן את זה לכהנים, ורק כהנים טהורים יכולים לאכול מזה. אבל התורה מוסיפה, שאם בת כהן מתחתנת עם ישראל, היא מפסידה את הזכות לאכול תרומה. בת כהן, כל זמן שהיא בבית אביה, הכהן, היא אוכלת בתרומה. ברגע שהיא נקנית לישראל, היא מתחתנת עם אחד שהוא לא כהן, אסור לה לאכול תרומה. אם התגרשה או התאלמנה ממנו, אז תלוי. אם, נקרא את הלשון של הפסוק, ובת כהן כי תהיה אלמנה וגרושה, אם וזרע אין לה, ושבה אל בית אביה כינוריה, מלחם אביה תאכל. אבל אם יש לה, אז יש לה ילדים מבעלה הישראל, אז היא לא יכולה לחזור לאכול תרומת בית אביה. דורשת הברייתא, וזרע אין לה, אתה לומד, שאם יש לה בן מבעלה ישראל, לא חוזרת לאכול בתרומה, אין לי אלא זרעה, שיש לה בן או בת מבעלה, לכן הוא מעכב אותה שהיא לא חוזרת לאכול בתרומת בית אביה. אבל אם שהשם ישמרנו, אין לה בן, הוא נפטר. רק מה? יש לה נכד. זרע זרעה. מניין שגם הוא מעכב אותה מלחזור לאכול בתרומת בית אביה. אז בהמשך הגמרא דורשת את זה, שבני בנים הרי הם כבנים. אבל בהתחלה הגמרא סבורה שדורשים את זה מזה שתלמוד לומר, וזרע אין עם יוד לה. שהאות יוד היא מיותרת, היא באה ללמד עיין לה, שמעיינים בזרעה אם נשאר זרע זרעה. ואין לי אלא זרע כשר, שהוא אינו פסול, כמו למשל מממזרות. אבל אם אין לה זרע כשר, אבל יש לה זרע פסול, למשל יש לה נכד ממזר מהבעל הזה, הישראל, מניין שהוא מעכב באכילת תרומה והוא מתייחס אחריה, תלמוד לומר וזרע אין לה, ובעצם זה הלימוד היחיד שדורשים מהאות יוד, עיין לה, שמחפשים אפילו אם יש לה זרע פסול, הוא מעכב אותה מלחזור באכילת תרומת בית אביה. והגמרא מבארת, בעצם יש כאן שתי דרשות שדורשים מאין, מהיוד. והפיקטי לזרע זרעה, דרשת מקודם שהיוד בא לרבות נכד, עונה הגמרא לא. האמת, זרע זרעה לא יצטריך קרא, לא צריך פסוק, שזה נחשב כמו בנה. ובני בנים נחשבים, הרי אין כמו בנים עצמם. כמו שהגמרא דורשת את זה במסכת יבמות דף סמך ב'. אז פשוט זרע אין לה, זה כולל גם זרע זרעה. ומה שדורשים מהאות יוד, כי צריך קרא לזרע פסול, שאם יש לה נכד ממזר למשל, הוא מתייחס אחריה, ואם הוא נולד מהבעל הישראל הזה, הוא מעכב אותה מלחזור באכילת תרומת בית אביה. אם כן, נמצא שיש מקום נוסף שבו האות יוד במילה אין נדרשת. אבל נשאלת השאלה, גם שם, מניין באמת, איפה מצאת בתורה שכתוב את המילה אין בלי אות יוד? שאת אומרת שהאות יוד מיותרת. והתנה גופי, התנה של הברייתא עצמו, מנעלי, דדריש אחי, איפה הוא מצא את השורש של המילה אין בלי אות יוד, שהוא יודע שהאות יוד מיותרת?
ענה הגמרא, אמרי, יש לנו מקום שבו כתוב את השורש אין, בלי יוד, בשתי מקומות. אמרי, כתיב מעין בלעם, ללך אימנו, שהשליחים התעוננו על זה שבלעם מסרב ללכת איתם, אין בדעתו ללך עמנו, אז מעין בלעם אין דעתו ללך עמנו, אז מעין זה גם כן השורש של המילה אין, וכתוב מעין, כתוב מם א' נון, לא כתוב י' בין א' לנון. אז רואים שיכול להיות המילה אין גם בלי י', וכן, כשאדם נפטר מן העולם בלי ילדים, ואשתו אלמנה, אבל היא אסורה להתחתן עם אחרים, כי היא נופלת לאיבום לפני אחיו, היא נקראת יבמה, אז או שאחיו מתחתן איתה, מייבם אותה, או שהוא נותן לה חליצה. וכדי שייתן לה חליצה, היבמה אומרת, מעין יבמי להקים לאחיו שם בישראל. מה זאת אומרת מעין יבמי? הכוונה שאין רצונו לייבם. אז זה גם כן לשון אין, ובכל זאת כתוב מעין, מם א' נון, לא כתוב מם א' י' נון, ולא כתיב בו י'. אז אתה רואה שהמילה אין, השורש אין, לא חייב ללכת עם י' בין א' לנון. ולכן החד כתיב בי' כשכתוב, וזה ראין לה עם י', וכן במקרה שלנו אין כסף עם י', שמע מינה לדרשה ודעתה, לומדים שזה בא לדרשה נוספת. בדף ג' הבאנו שהאבא יש לו זכות בביתו כשהיא בשלב של נערה בשני דברים. הדבר הראשון שהוא זכאי בכסף קידושיה, והדבר השני שאם היא מסתכרת הוא זכאי לקבל את שכרה, מעשה ידיה לאביה. וכל אחד דורשים מדרשה אחרת. מה ש... כסף קידושיה לאביה, כבר הבאנו, דורשים את זה ויצא חינם, אין כסף, יש כסף לאדון אחר, לאביה, ויש דרשה אחרת שלומדים שכסף שמסתכרת ממעשה ידיה הולך לאביה, זה לומדים מזה שיש לו זכות למכור את ביתו הקטנה לאמה עברייה, לשפחות, אז היה מספיק שיהיה כתוב כי ימכור איש את ביתו. למה התורה מוסיפה את המילה לאמה? המילה לאמה המיותרת באה ללמד שאומנם כשהיא נערה הוא לא יכול למכור אותה לשפחות, אבל מעשה ידיה עדיין לאביה כל זמן שהיא נערה. למה צריך את שתי הדרשות? עונה הגמרא, והצריך למכתב שכסף קידושיה לאביה, והצריך למכתב שמעשה ידיה לאביה, ולא לומדים אחד מהשני. דהי כתב רחמנה, אם התורה רק הייתה מגלה שכסף קידושיה לאביה, אבא אמינא הייתי אומר שרק כסף קידושיה התורה מזכה לאביה, משום ולא תרחה בו, אבל את לא תרחה כדי להסתכר בכסף הזה. לכן, התורה נותנת את זה לאביה. אבל מעשה ידיה, דקתרחה בו, היא יגעה ותרחה בשביל לקבל את הכסף הזה. אימא, הייתי סבור, דידה, הבו, זה יהיה בשבילה, ואבא לא יזכה בהם. לכן התורה מחדשת שגם מעשה ידיה, כל זמן שהיא נערה, הזכות היא לאביה. וישמינן, מעשה ידיה. התורה הייתה מלמדת שמעשה ידיה, מה שמסתכרת, הולך לאביה. הייתי אומר, מאוד מאוד פשוט, למה? דקמית זה נאמיני. הדרך הוא שהאבא זן ומפרנס את ביתו בזמן הנערות, ובתמורה לזה התורה מזכה לו את מעשה ידיה. וזה רק סברה במעשה ידיה, כי הוא זן אותה על דעת שמעשה ידיה יהיה בשבילו. אבל קידושיה, כסף קידושין שבא מישהו אחר ורוצה לקדש אותה דמעל מכת אלה, וזה לא הייתה דעתו של האבא שעל דעת זו הוא זן אותה, היי מעדידה אהבו, הייתי אומר שזה יהיה בשבילה ואבא לא יזכה בכסף הזה, צריך, לכן התורה הייתה צריכה להשמיע שגם בכסף קידושיה האבא זוכה. בברייתא למדנו שהמילים אין כסף אומנם נדרשות לדרשה, אבל דורשים מהם כבר, ויצא חינם גופה ויצא חינם אלו ימי בגרות, שכשהיא מגיעה לגיל של בגרות יוצאת מרשות האדון, אין כסף בא לומר שכשהיא מגיעה לימי נערות, היא יוצאת מרשותו של האדון, אלו ימי נערות. נשאלת השאלה, ולכתוב רחמנה שבימי נערות היא יוצאת מרשות האדון, ולא באה בגרות, ולא צריך לומר, אם היא כבר יצאה, כשהגיעה לגיל נערות מרשות האדון,
בשביל מה צריך שהיא תצא בימי בגרות? היא כבר לא נמצאת מזמן ברשותו של האדון. עונה הגמרא, אמר רבא, הפסוק הרי לא אומר מתי היא יוצאת, בימי נערות ובימי בגרות. אז אם היה רק דרשה אחת, היינו לומדים מזה את החידוש הכי פחות. לא היינו לומדים את החידוש היותר גדול, כי בשביל ללמוד חידוש גדול צריך עוד דרשה. אז אם היה כתוב רק ויצאה חינם, הייתי אומר שזה הכוונה לימי בגרות. ובא זה שיש כאן שני יתורים, ולימד על זה, וזה שכתוב שני לשונות של יציאה, שיוצאת בשני זמנים, אז זה בא ללמד על זה אחד מהם כשהיא הגיעה לימי בגרות, ועוד ייתור שאפילו כשהיא רק בימי נערות היא כבר יוצאת מרשותו. אבל אם היה רק דרשה אחת, היינו אומרים אותה על ימי בגרות ולא היינו יודעים שהיא יוצאת בימי נערות. ובדומה, מידי דהבה על מקרה של תושב ושכיר. כמו שדיברנו על זה שהתורה נתנה זכות מיוחדת לכהנים שהם אוכלים תרומה. אבל בת כהן שמתחתנת עם ישראל, אמרנו שהיא כבר לא יכולה לאכול בתרומה. מה קורה מקרה הפוך? שבת ישראל מתחתנת עם כהן. אז אומרת התורה שהיא זוכה לאכול בתרומה. אפילו שהיא נולדה מאבא ישראל, ברגע שהיא התחתנה עם כהן, היא יכולה לאכול בתרומה. לא רק אם היא מתחתנת עם כהן, אלא קניין כספו הוא יאכל בלחמו. כל קניין כספו של כהן אוכל תרומה. גם אם הוא קונה עבד, אז העבד אוכל בתרומה. עבד של כהן אוכל בתרומה. פלאי פלאים. עכשיו כאן יש דבר, חידוש מאוד מאוד גדול. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא בחר בעם ישראל מכל העמים. יהודי הוא נבחר יותר מעבד, עבד עברי הוא נבחר יותר מעבד כנעני. אבל יש דבר אחד, שעבד כנעני יותר מובחר מעבד עברי. לעניין אכילת תרומה. עבד כנעני של כהן אוכל בתרומה. עבד עברי של כהן לא אוכל בתרומה. עכשיו יש שני סוגי עבדים עבריים. התורה אומרת בתחילת פרשת משפטים, דבר מאוד נפלא, כי תקנה עבד עברי. זה ממש תחילת פרשת משפטים בספר שמות, כי תקנה עבד עברי. 6 שנים יעבוד, לא יותר. בשביעית יצא לחופשי חינם. אבל מה? אם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, לא רוצה לצאת לחופשי. אז, והגישו אל הדלת או אל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע ועבדו לעולם. זאת אומרת, הולכים ועושים נקב באוזנו של העבד, שלא רוצה לצאת אחרי 6 שנים, רוצה להמשיך לעבוד, ואז הוא נקרא, רוצים אותו, דיינו עושים לו נקב באוזן, ואז הוא נקרא עבד נרצע. יש עבד עברי ויש עבד נרצע. ואז ברגע שהוא נרצע באוזנו, הוא עובד לעולם. מה הכוונה לעולם? לא לעולם, לנצח, לא עד יומו האחרון, אלא עד יובל, ככה דורשים. הוא עובד עד שנת היובל. מה זאת אומרת שנת היובל? כל 50 שנה זה שנת יובל. 7 שמיטות. כל שמיטה זה 7 שנים, 7 כפול 7, ואז השנה ה-50 זה שנת היובל. עד שנת היובל, עבד נרצה עובד. זאת אומרת, יש שני סוגי עבדים. יש עבד של 6 שנים, שעובד 6 שנים, ויש עבד שעובד עד היובל. והתורה אומרת שעבד עברי לא אוכל בתרומה, למה? כי הוא לא כהן. אם הוא כהן, אז זה משהו אחר. אבל אם הוא לא כהן, אז אפילו שהוא עבד של כהן, אם הוא עבד עברי, הוא לא אוכל בתרומה. כמו שהפסוק אומר, וכל זר, כל אחד שהוא זר לעניין תרומה, שהוא לא כהן, לא יאכל קודש, אסור לו לאכול תרומה. אפילו אם הוא תושב כהן, או שכיר של כהן, גם לא יאכל קודש, גם לא יאכל תרומה. מה זה תושב? אז מביאה הגמרא, מידי דהוה התושב ושכיר דתניא, תושב זה הכוונה, עבד עברי, שנרצה באוזנו והוא קנוי קניין עולם עד היובל. ואף על פי כן, אין גופו קנוי לאדון הכהן, ולכן הוא לא יכול לאכול בתרומה. ומה זה שכיר? זה עבד עברי הקנוי בסך הכל קניין של 6 שנים. והם שניהם אסורים באכילת תרומה. מה חידוש יותר גדול? שעבד שעובד סך הכל 6 שנים אין גופו קנוי, או עבד שעובד עד היובל אין גופו קנוי? אני הייתי סבור שעבד שעובד עד היובל, אם אין גופו קנוי, כל שכן אם הוא רק עובד 6 שנים.
בוודאי שמי שרק עובד ששנים לא יאכל בתרומה. אז מספיק שיאמר הפסוק, תושב שקנו יד היובל, אינו אוכל בתרומה, ולא צריך שהוא יאמר גם שכיר שקנוי רק לשש שנים. ואני אומר מעצמי, אם קנוי קניין עולם אינו אוכל, כל שכן ששכיר שקנוי בסך הכל קניין שנים, לא כל שכן שהוא אינו אוכל בתרומה. וכאן הברייתא מחדשת חידוש מאוד, מאוד גדול. מי אמר לך מה זה תושב, ומי אמר לך מה זה שכיר? אתה יודע שיש סוג של עבד, שהוא, אף על פי שהוא עבד כהן, לא אוכל בתרומה. אבל מי אמר לך מי זה עבד שקנוי קניין שנים, ומי זה עבד שקנוי קניין עולם? כי יש לך שני לימודים, אבל אילו כן, אם היה רק לימוד אחד, הייתי אומר, אם היה נאמר כתוב רק תושב, הייתי אומר, אתה יודע מה זה תושב? זה עבד שקנוי בסך הכל לשש שנים, קנוי רק עניין שנים, אתה רוצה שהוא כבר יאכל בתרומה? אבל עבד נרצה שהוא קנוי קניין עולם, הייתי אומר, אולי הוא נחשב קניין הגוף, אתה יודע עד מתי הוא עובד? עד היובל. אולי הוא קנוי קניין הגוף? הרי גם כשאדם קונה, למשל, שדה, בזמן שהיובל נוהג, קונה את השדה. השדה היא שלו. בכל זאת שמגיע היובל, השדה חוזרת לבעליה. אז אולי נאמר על העבד העברי הזה שעובד עד היובל, אולי נאמר שהוא הופך להיות גופו קנוי לאדון, ואולי הוא יוכל לאכול בתרומה. לכן בא כתוב, והוא מוסיף גם שכיר, שהוא קנוי פחות מהתושב שיושב אצל האדון. שכיר, סך הכל הוא שכיר לקצת זמן. תושב, הוא יושב שם, הוא נמצא הרבה זמן. על כורכך, שתושב זה זה שנמצא יותר זמן, והשכיר הוא פחות זמן. והוא לימד שלא רק שכיר, עבד עברי שהוא שש שנים לא אוכל בתרומה, אלא לימד על תושב. בא זה שכתוב שכיר ולימד על תושב. זה שכתוב גם שכיר וגם תושב, שאף על פי שהתושב הזה קנוי קניין עולם עד היובל, בכל זאת אינו אוכל בתרומה. אז אם כן רואים מכאן, שכשהתורה מדברת על שני מקרים, אבל היא לא מפרטת על איזה מקרים היא מדברת, אז אם היה כתוב רק מקרה אחד, היינו מדברים שזה בא לדבר, ללמד על החידוש הקטן יותר. לכן צריך לומר שני ייתורים כדי ללמד גם את החידוש הגדול יותר. שלא רק קנוי קניין שנים אינו אוכל בתרומה, אלא גם קנוי קניין עולם אינו אוכל בתרומה. כך גם לגבי אמה עברייה שמשועבדת לאדון, כתוב שהיא יוצאת. לא כתוב מתי. אני יודע שיכול להיות שזה מדובר על בגרות, יכול להיות שמדובר על ימי נערות. אם היה כתוב רק דרשה אחת, הייתי אומר, אולי זה מדבר על ימי בגרות, על החידוש הקטן יותר, שכשהיא בגרות, כי היא מגיעה ממש לגיל בגרות, היא יוצאת. אבל מי אמר שגם כשהיא מגיעה לימי נערות, היא כבר יוצאת? לכן צריכים שני לימודים, כך אומר רבא. אמר לי אביי, תלמידו של רבא, מי דמי וכי אפשר לדמות את שני המקרים? הטעם, לגבי שני סוגי עבדים, תרי גוף עינינו, מדברים פה על שני אנשים. לחינמי כתב רחמנה, גם מה כתוב מפורש, שתושב הכוונה לנרצה, שהוא לא יאכל, ואחר כך, הדר, כתב אידך, הייתה התורה כותבת, שגם עבד שהוא שכיר, שהוא נמכר לשש שנים, לא אוכל בתרומה, זה לא היה קושייה למה התורה צריכה לכתוב את זה, כי זה מיותר. למה זה מיותר? כי אתה לומד את זה בקל וחומר? דאב השכיר, מילת הדעתיה בקל וחומר, שאם עבד שעובד עד היובל, אנחנו לא מחשיבים אותו כמו שהוא קנוי קניין הגוף לאדון, והוא לא אוכל בתרומה, כל שכן אם הוא סך הכל עובד לשש שנים, ודאי שהוא לא אוכל בתרומה, נכון, באמת אפשר ללמוד את זה בקל וחומר, אבל הכלל הוא, מילתא דעתיה בקל וחומר, טרח וכתב לקרא. גם דבר שאפשר ללמוד על ידי קל וחומר, התורה בכמה מקומות כותבת. אז אם כן, כשהתורה כותבת תושב, והתורה מוסיפה וכותבת שכיר, והיא לא פירטה מה הכוונה תושב ומה הכוונה שכיר, אפשר לומר, בא זה ולימד על זה. השכיר בא ללמד שתושב, הכוונה שהוא נרצה, שהוא קנוי קניין עולם עד היובל. וגם הוא לא אוכל בתרומה, כי אם היה כתוב רק אחד מהם, אם היה כתוב למשל רק תושב, הייתי אומר, אולי זה הכוונה לעבד שקנוי לשש שנים. לכן צריך לכתוב גם תושב וגם שכיר. צריכים לכתוב שתי לשונות כדי ללמד שגם מי שקנוי עד היובל וגם מי שקנוי שש, הם שניהם, אם הם עבדים עבריים, לא אוכלים בתרומה.
ומה? תבוא ותשאל, תכתוב, תושב נרצה לא יאכל, תכתוב תושב נרצה לא יאכל, ואם הוא לא אוכל, כל שכן ששכיר של 6 שנים לא אוכל, גם היו כותבים את זה מפורש, אז היה אפשר שהתורה תפרט ותאמר על שכיר ל6 שנים, גם לא יאכל. כי דבר שאפשר לדרוש בקל וחומר, התורה תורחת וכותבת. אלא אחר כאן לגבי המה העברייה שיוצאת מהאדון, מדובר פה על אותה אישה, חד גופה היא. ואם כן, כי נפקה לה בימי נערות, אם היא כבר יצאה בגיל 12, בגרות מי באה לגבי, איך היא יכולה לצאת בגיל 12 וחצי? היא כבר מזמן לא נמצאת אצלו. אין אפשרות שהיא תצא בשתי יציאות. אז נמצא שכשהתורה כותבת שתי לשונות של יציאה, היא כתבה דבר שהוא לא ייתכן. התורה הייתה צריכה לכתוב מפורש שכשהיא מגיעה לימי נערות ויצאה חינם. אלא, לכן אמר אביי הסבר החדש, למה צריכים לכתוב גם ויצא חינם וגם אין כסף, גם על ימי נערות וגם על ימי בגרות. לא נצריכה, מה שהתורה באה עם ייתור מיוחד אל המת שיוצאת בימי בגרות, אלא לבוגרת דאילונית. אילונית היא אחת שלא מגיעים לסימני נערות. ולכן, כשמגיעה לגיל 20 שנה, היא הופכת מיד בוגרת. זאת אומרת, מאז שהיא נולדה, היא קטנה, קטנה, קטנה. מתי היא תהיה נערה? כשתווה סימני נערות, אבל אילונית לא מביאה אף פעם סימני נערות, אז היא נשארת קטנה. עד מתי היא נשארת קטנה? עד גיל 20, ואז מיד נהיית בוגרת. אף פעם אין לה ימי נערות. אז אם מוכרים אותה לעמה עברייה, מתי היא תצא? אם יוצאים רק בימי נערות, אז מתי היא תצא? לכן צריך ללמוד גם על ימי בגרות. סלקא דתחמינא היה עולה בדעתנו, בנערות תיפוק, אם היא מגיעה לימי נערות היא יוצאת, אבל לבגרות לבד בלי נערות לא תיפוק, כי לא תצא מהאדון. משמע לן שאפילו אם היא איילונית, היא יכולה לצאת מרשתו של האדון. מתי? כשהיא תהיה בוגרת. בגיל 20. מתקיף למר בר רב אשי, מקשה על דבריו של אביי, צריכים פסוק שכשהאילונית מגיעה לימי בגרות לגיל 20 היא יוצאת, כמו שאישה רגילה יוצאת בגיל נערות, ולאו קל וחומר הוא, וכי לא ניתן ללמוד שהאילונית יוצאת בימי בגרות על ידי קל וחומר. ומה הסימנים של ימי נערות? שאין מוציאים את הבת מרשות האב, כי גם כשהיא כבר נערה, כשהיא קיבלה סימני נערות, עדיין אביה זכאי לקבל את מה שהיא מסתכרת ממעשה ידיה. ואף על פי שסימנים של נערות לא מוציאים מרשות האב, הסימנים האלה מוציאים אותה מרשות האדון, ברגע שהיא מגיעה לימי נערות, יוצאת מרשות האדון. אז כשהיא מגיעה לימי בגרות, שהבגרות מוציאה את הבת מרשות האב, זה כל כך מוציא מרשות האדון, שאפילו מרשות האב זה מוציא אותה, שהוא כבר לא יכול לזכות יותר במעשה ידיה, ואין לו כבר שום זכות בה, אין עוד דין שמוציאה מרשות האדון? כל שכן שהיא תצא מרשות האדון, לא צריך בכלל פסוק ללמד את זה. אז אם כן, למה צריך דרשה שהיא יוצאת בימי בגרות? אפילו לאילונית לא צריך כזאת דרשה, כי אמנם היא לא תהיה אף פעם נערה, אבל אפשר ללמוד בקל וחומר שכשהיא נהיית בוגרת, היא יוצאת מרשות האדון. אלא אמר בר ברבשי, לא נצריכה, הפסוק שאומר שבימי בגרות יוצאת מרשות האדון, לא נצריך אלא לעיקר מכירה שמותר לאבא, שרואה שיש לו בת, שיש לו סימני אילונית, מותר לו בכלל למכור אותה לאמה. לעיקר זווינה דאילונית. בלי שהפסוק מלמד שבימי בגרות יוצאת מרשות האדון, אם היה רק פסוק שממנו לומדים שבימי נערות מוציאים מרשות האדון, סלקא דתחמינא היה עולה בדעתנו, אתה רואה שהתורה אומרת, שכשמגיעים סימני נערות היא יוצאת מרשות האדון, משמע שרק כזאת שיש לה אפשרות להביא סימני נערות, היא יכולה להימחר, ואז כשמגיעים ימי נערות היא יוצאת. דעת יש סימני נערות, אבי זווינה, מי שמגיע לכלל סימני נערות אפשר למכור אותה לאמה, אבל האילונית דלא את יש סימני נערות, שהיא לא יכולה להביא סימני נערות כי אין לה סימני נערות, לא אבי זווינה, זווינה אי אפשר למכור אותה לאמה. אתה רואה שהתורה כותבת, מתי אמה יוצאת מרשות האדון? כשהיא מגיעה לימי נערות. אז אם אין לה ימי נערות, אולי נאמר שאי אפשר בכלל למכור אותה. כמה שמלן הפסוק ויצא חינם וכולי, שמלמד על ימי בגרות, שיוצאים בימי בגרות,
אז העילונית, שאומנם אין לה סימני נרות, אבל יש לה בגרות, אז היא תוכל לצאת בימי בגרות. אז אפשר למכור אותה, למה? שואלת הגמרא, ולמר ברבשי דאמר, הוא יקשה על אביי, איך אתה אומר שהדרשה באה ללמד שאותה העילונית שאין לה סימני נערות יוצאת בימי בגרות? וזה מה שהתורה באה ללמד, ויצא חינם שיוצאת בימי בגרות. ולאו קל וחומר הוא, וכי אם לא היה כתוב דרשה שיוצאת בימי בגרות מעצמך לא היית לומד שאם מכרו העילונית היא יוצאת בימי בגרות, הרי אם היא יוצאת מרשות האבא, כל שכן שהיא יוצאת מרשות האדון. שאלת השאלה נכון, זה קל וחומר הרי, אבל אמרנו מקודם, אמרינה מילתא דעתיה בקל וחומר, גם אם דורשים את זה על ידי קל וחומר, תרח וכתב לקרא, התורה יכולה לכתוב את הדבר הזה בכל זאת. יכול באמת להיות שהתורה מלמדת דבר, שגם אם היא לא הייתה מלמדת את זה, הייתה יודעת את זה על ידי קל וחומר. עונה הגמרא נמילא, מתי אנחנו אומרים שהתורה טורחת לכתוב? זה דוחק. איך הדלק על השינויי, כשאין לי אפשרות לתרץ באופן אחר את הפסוק המיותר, אבל איך הדעיק על השינויי, איפה שיש לי אפשרות לתרץ את היתור, אז אני לא אומר שהתורה כתבה את זה, אפילו שהייתי יכול ללמוד את זה בלי שזה יהיה כתוב. אלא משנינן, כשתורה כותבת בדרך כלל, יש כאן איזשהו לימוד, היא לא הייתה כותבת דבר שבלי שהיא כתבה את זה, הייתי יכול ללמוד את זה על ידי קל וחומר. בכל מקום, דרשנו ויצאה חינם אין כסף, גם את הקניין שאישה נקנית בכסף, שאומנם כשיוצאת מרשות האדון, היא לא צריכה לשלם כסף בשביל לבדות את עצמה, כי היא כבר הגיעה לימי נערות, הסתיימו ימי העבדות שלה, אבל יש כסף לאדון אחר, כשיוצאת מרשות אביה, בידי קידושין, אם זה בימי נערות, הכסף הולך לאביה. זה שאתה רואה שיש כאן מושג של כסף שהולך לאביה, אתה כבר מבין שיש קניין כסף. עכשיו מביאה הגמרא, מקור נוסף, מניין לומדים שיש קניין כסף. וטענה של הברייתא, מה היא תלה? לומד מקור לעצם דין קידושי כסף מאחה, מהפסוק הבא דתניה. וזה בעצם הדרשה שכבר דרשנו גם בתחילת המסכת, כיחה כיחה משדה אפרון. הפסוק אומר, כי ייקח איש אישה, ובעליו היה אם לא תמצא חן בעיניו כי מצא בה וגומר. זאת אומרת, כי ייקח, איך לוקחים? אין כיחה אלא בכסף. מי אמר? וכן הוא אומר, לשון כיחה, לעניין הקניין שאברהם אבינו קנה את מערת המכפלה מאפרון. הוא אומר לו, נתתי כסף השדה, כך ממני. אז לומדים את זה, כיחה, כיחה, גזירה שווה, בשדה אפרון, קניין כסף. שאפשר לקנות אישה בקניין כסף, והיא קנויה עד כדי כך, שאם הוא רוצה להוציא אותה, צריך לתת לה גט. וזה באמת מסקנה. יש שני לימודים, מניין יודעים קניין כסף, או מביצה חינם אין כסף, או מכיחה כיחה משדה אפרון. אבל הגמרא מנסה ככה לומר שבעצם לא צריך את הדרשה הזאת, והגמרא דוחה שבסוף כן צריך את הדרשה. לכאורה, והלא דין הוא, יש לי אפשרות ללמוד קניין כסף, שאישה מתקדשת בכסף, בקל וחומר. ומה אמה עברייה? שאבא מוכר את ביתו, שתהיה משועבדת לאדון. שאינה נקנית בביאה, כותב רשי, אם מסרה לאדון לביאה לשם שפחה, אינה שפחתו בכך, הוא לא יכול לקנות אותה שתעבוד אצלו על ידי הקניין הזה. בכל זאת, נקנית בכסף. אם האדון משלם לאבא כסף, היא נקנית. כמו שהפסוק אומר, מכסף מקנתו. בכל אופן, אנחנו יודעים בוודאות, שאמה עברייה נקנית בכסף, אף על פי שהיא לא נקנית בביאה. אז אישה זו שנקנית גם בקניין ביאה, כמו שנראה בהמשך, מניין לומדים את זה, אינו דין שתקנה בכסף? למה צריכים דרשה מיוחדת לקניין כסף? דוחה הברייתא שמהקל וחומר אי אפשר ללמוד, כי קניין ביה זה לא קניין כל כך חזק, שאם היא נקנית בו, אז היא כל שכן שנקנית בכסף. יבמה תוכיח, שנקנית ליבם בקניין ביה, אדם שנפטר בלי ילדים, ואשתו אסור לה להתחתן עם כל אחד כמו כל אלמנה, אלא נופלת ליבום לאחיו של בעלה, או שהוא מייבם אותה, מתחתן איתה, או שהוא מוציא אותה על ידי חליצה,
הוא קונה אותה בקניין ביה, ואינה נקנית בכסף, דיינו קניין גמור ממש. אמנם זה מועיל, כשיבם קונה את היבמה בכסף, זה קניין מאמר. מדרבנן זה מועיל. שאם היו כמה אחים, אז זה שנתן כסף, אז הוא זה שייבם אותה. ואם הוא לא רוצה בסוף לייבם אותה, אז לא יספיק לו לתת לה חליצה, כמו שנותנים לסתם יבמה, אלא יצטרך גם לתת גט וגם חליצה. אבל מהתורה, היא לא נקנית בכסף. ואפילו מדרבנן זה לא קניין גמור. עדיין צריך ביה בשביל לייבם. אז אם כן אומר, גם אם אישה נקנית בביה, זה לא אומר שהיא תיקנה בכסף. תוכה ברייתא, ודאי שזה קל וחומר. כי הרי מה ליבמה, ודאי שלא יקנו בקניין כסף, שכנה נקנית אפילו בשטר. לכן גם כסף לא קונה בה. תאמר באישה הזו, שנקנית לבעלה בשטר, אז אם כן, יכולה להיכנה, אז אם כן, היא נקנית גם בקניין כסף. ואם כן, נלמד את זה באמת כאן בקל וחומר מהמה העברייה. מהמה העברייה שאין נקנית בביה, נקנית בכסף. זו שנקנית בביה, כל כן שנקנית בכסף. בכל זאת, הברייתא מסיים את תלמוד לומר כי ייקח איש שדורשים גזרה שווה, כיחה כיחה משדה עפרון, שקונים בכסף. שאת הגמרא הרי בעצם יש לנו קל וחומר. הלמה לקרא, אתיה בקל וחומר מהמה העברייה. אמר רב אשי, שודיקה למימר, אפשר בכל זאת לדרוך את הקל וחומר, לדחות את הקל וחומר. מעיקר הדדינה פרחה, אפשר לפרוך את עצם הקל וחומר ממנו בעצמו. מאיך מי תתלה? מניין אתה רוצה ללמוד קל וחומר שאפשר לקנות אישה בכסף? מהמה העברייה? מה להמה העברייה שכן, היא לא רק נקנית בכסף, היא גם יוצאה בכסף. דיינו, נאמר, איך קונים המה העברייה בכסף? האבא בא אל האדון, אומר לו, תשמע, היא עכשיו בת 10, אני רוצה למכור אותך עד כשהיא מגיעה לימי נערות, עד גיל 12, ב-2,000 דינרים. אז היא נקנית בכסף. עכשיו, היא גם יכולה לצאת בכסף. איך? אם אחרי שנה האבא מגיע, הוא אומר, תשמע, ברוך השם, זכיתי בלוטו, יש לי הרבה כסף, אני כבר לא רוצה שהיא תהיה מכורה אצלך, אני רוצה לבדות אותה. אז הוא נותן לו, היא עבדה אצלך שנה אחת, נשאר לשנה, בוא נשלם לך חצי, 1,000 דינרים, תחזיר אותה. היא יוצאת בקניין כסף. תאמר באישה הזו, שקנויה לבעלה, שיוצאה רק בגט ומיטת הבעל, אינה יוצאה בכסף. אז מכיוון שאינה יוצאה בכסף, אולי היא גם לא תיקנה בכסף. תלמוד לומר, כי ייקח איש, לכן צריך את הדרשה של הגזרה שווה, כי ייקח איש, כי חזה בכסף, כמו שראינו, שאברהם אבינו קנה את מערת המכפלה בכסף, וכתוב שם הלשון, כך ממני. אם כן, יש לנו שני לימודים לשאלה הגדולה, כסף מנהלן. מנהלן יודעים שאישה נקנית בכסף. ממה שכתוב, יצא חינם אין כסף, וממה שכתוב, כיחה כיחה כי ייקח איש. למה צריך שני לימודים? ויצריך למכתב ויצא חינם אין כסף. שלומדים מזה, אין כסף לאדון, אבל יש כסף לאבא, כשהוא מקדש את ביתו בימי קטנות או נערות. ויצריך למכתב כי ייקח איש, שלומדים כיחה בכסף ממערת המכפלה. לא לומדים, אי אפשר ללמוד אחד בלי השני, צריכים את שני הלימודים. לי כתב רחמנה רק את הפסוק כי ייקח, אבא אמינה, הייתי סבור, שכל קידושין דיהב לבעל דידה אהבו. הייתי סבור שהבעל נותן את כסף הקידושין לאישה. כמו שכיחה של מערת המכפלה, למי נתנו את הכסף? לבעל השדה, לבעל המערה, לאפרון. אז ככה גם כשמקדשים אישה, אולי צריך לתת את זה לאישה, וגם אם מקדשים קטנה או נערה, צריך לתת רק לה את הכסף. לכן כתב רחמנה ויצא חינם אין כסף. ללמד שיוצאת חינם אין כסף מהאדון, אז היא באמת לא משלמת. אבל כשהיא יוצאת מרשות אביה על ידי קידושין, הכסף כן הולך לרשות האב. ואם כתב רחמנה רק את הפסוק ויצא חינם אין כסף, אב אמינא הייתי סבור לומר, איך דיהבה אהי לדידי, אם האישה נתנה כסף קידושין לבעל, וקידשתו, היא אומרת לו שהוא יהיה מקודש לה, אולי בזה אהבו קידושי. כי לא כתוב
ויצא חינם אין כסף, שדווקא הבעל מקדש את האישה ולא האישה מקדשת את הבעל. לכן כתב רחמנה, מי זה שלוקח? כי ייקח איש אישה, הבעל רק הוא מקדש, ולא כי תיקח האישה את האיש. המשך הברייתא דורשים גם קניין ביאה. התורה אומרת כי ייקח איש אישה ובעלה. מזה לומדים מלמד שנקנית לבעלה בביאה, לשם קידושין. נשאלת השאלה, ועל הדין הוא, אפשר ללמוד שהיא נקנית בביאה בקל וחומר. ומה יבמה שאין נקנית מהתורה בקניין גמור, בכסף, בכל זאת נקנית בביאה? היא הופכת להיות אשתו לכל דבר. אם הוא רוצה אחרי זה להוציא אותה, הוא כבר לא נותן לחליצה, הוא נותן לגט. אז האישה הזו, סתם אישה, שנקנית לבעלה בכסף, היא יותר מיבמה שלא נקנית בכסף. אינו דין שתהיה נקנית לו בביאה? דוחה גמרת הקל וחומר. אי אפשר ללמוד מהקל וחומר הזה, חייבים דווקא את הדרשה ובעלה. למה? כי אמה העברייה תוכיח שנקנית בכסף. אם האדון נותן כסף לאביה, היא נקנית לו. ואין נקנית בביאה כמו שביארנו קודם. אז אם כן, גם בשאר אישה, אף הפי שנקנית בכסף, לא יועיל קניין ביאה על ידי הקל וחומר הזה. דוחה הברייתא, מה לאמה עברייה, אתה יודע למה היא לא נקנית בביאה? שאין קניינה לשום אישות, הוא לא קונה אותה בשביל להתחתן איתה, הוא קונה אותה בשביל שהיא תעבוד. תאמר באישה הזו, שאדם קונה, מקדש אישה שקניינה לשום אישות, אז אפשר ללמוד מיבמה. אם יבמה שלא מועיל בכסף, מועיל בביאה, כל שכן אישה רגילה שמועיל בכסף, ודאי יועיל בביאה בשביל מתחילים דרשה, אז בעצם לא צריך לכאורה הדרשה. ובכל זאת, מסיים את הברייתא, תלמוד לומר הוא בעלה, שדורשים את זה מדרשה מפורשת. שואל את הגמרא, ולמה לי קרא בשביל מה צריך דרשה מפורשת? הרי אמרת, אתיה לה בקל וחומר, שהיה מועץ בקל וחומר מיבמה. אמר רב אשי, לא, הקל וחומר הזה נדחה באופן אחר. אומנם את הדחייה הקודמת דחינו, אבל יש דחייה אחרת לקל וחומר. משום דיקה למימר, מעיקר דין הקל וחומר פרחה אפשר לפרוח אותה. מאיך הקמאיתית לה? מניין אתה רוצה ללמוד קל וחומר שאישה נקנית בביאה? מיבמה. מה ליבמה? אתה יודע למה מועיל בקניין ביאה? מפני שכן, מה בעצם היה פה? אדם התחתן עם אישה שהשם ישמרנו לא היה לו ילדים והוא מת בלי ילדים, אז אשתו היא לא כמו שאר אלמנה שמותרת להתחתן לאחרים, אלא היא זקוקה לאיבום. מה זאת אומרת היא זקוקה לאיבום? היא רוצה להתחתן, מה היא אלמנה? לא. היא קשורה ליבם. היא קשורה ליבם, זה נקרא זיקה, זיקת איבום. יש לה קשר ליבם? אז אולי בשביל זה מספיק לה קניין ביאה, כי כבר רק צריך השלמה של הקשר, כבר קיים איזשהו קשר מסוים. תאמר באישה רגילה, בזו, שאין זקוקה ועומדת, אין לה שום קשר לאותו בעל. אז אולי לא יועיל קניין ביאה. אף על פי שמועיל קניין כסף. מה שמועיל ביבמה זה בגלל ששם כבר היא זקוקה. כבר יש לה קשר מסוים אליו. לכן צריך דרשה מפורשת מהפסוק. לכן תלמוד לומר הוא בעלה שיש דרשה מסוימת מפורשת שנקנית בביאה ועד כאן דף ד'.